חטפתי מכות, אבל אני עדיין פה. התרגלנו לבוא, אם זה בקמפוסים, אז לבוא ולהוריד את הראש ולא להילחם. ילד כפות, שכל החיים שלו קיבל כפות, אז אתה תצפה שהוא ימשיך להיות בסדר עם זה שאתה נותן לו כפות. אנחנו עדיין ממשיכים להתנהג כמו ילדי כפות, לדעתי. גם על ידי זה שמרביצים לנו באוניברסיטאות בארצות הברית ויורקים עלינו. ילד כפות, כמו שאתה אומר, הוא קשה להפוך אותו ללא ילד כפות. אבל 500 ילדי כפות ביחד, פתאום גידו, רגע, לא. האוניברסיטה מאשימה אותי באסלאמופוביה, anti-Arab prejudice, גזענות, סקסיזם, זנופוביה ואנטישמיות. אהלן, ברוכים הבאים לקונפליקט וויסס. בפודקאסט הזה ננסה לבחון מחדש מוסכמות השולטות בשיח על הסכסוך הישראלי-ערבי, להבין מדוע אנחנו מתבטאים כפי שאנחנו מתבטאים, מה האינטרסים שעומדים מאחורי הדברים, והאם יש דרכים טובות יותר לקדם מוסר, אינטרסים ובעיקר אחדות בעם. כאן תוכלו להקשיב לאורחים מהאקדמיה, צבא, כנסת ועוד. אני אסף פדן, סטודנט לתואר שני בביטחון, ועם תארים בכלכלה ופסיכולוגיה, נעים מאוד, ואני מאוד מאוד נרגש לארח היום דמות שהפכה למאוד מוכרת בישראל, פרופסור שי דוידאי. תודה שהצטרפת אלינו, שי, מה שלומך? תודה רבה, תמיד, אתה יודע, כל פעם שמציגים אותי בתור דמות, כאילו, שנהיה מוכר, זה כל כך מוזר, זה כל כך לא החוויה הפנימית שלי של החיים, אתה יודע. אתה לא חי את זה שאתה מוכר? אתה לא... תראה, אני לא מתכחש לזה שכאילו כשאני הולך ברחוב פה ושם אנשים יזהו אותי, אבל כשאני חושב על דמויות, אני חושב על אנשים שעושים דברים, אני חושב על אנשים שבאים ונלחמים ומקימים, זה כאילו, זה די אירוני שבעצם כל מה שאני עושה זה לדבר, לצעוק ולכתוב, זה ממלא חלל, כאילו, אבל זה מוזר לי, אתה יודע, אני חושב על עצמי בתור שי. האמת שהשאלה הראשונה שלי לך זה אם תוכל להציג את עצמך באמת, גם לפני ה7 באוקטובר וגם עכשיו, מה שאולי הפכת להיות. כן, זה מצחיק, להציג את עצמי זה תמיד נורא מורכב, כי אני לא יודע מה, ואני גם לא יודע מה הקהל, אבל כן, בעיקרון אני מרצה ישראלי, יהודי ישראלי בארצות הברית, באוניברסיטת קולומביה. אני חי פה בארצות הברית כבר מ-2010, כבר 14 שנה, עשיתי פה את הדוקטורט עם אשתי שעברנו ביחד לפה, עם הילדים שיש לנו פה. עד ה6 לאוקטובר הייתי כמו כל בן אדם, אני מנחש, כאילו כמו הרבה אנשים, דואג לחיים האישיים שלי, כמובן מאוד מעורב בפוליטיקה, הולך להפגין כשאני יכול, אבל לא משהו מעל ומעבר, עוסק מה שכולנו צריכים לעשות. מה-7 באוקטובר מצאתי את עצמי בנקודה שאני בעין הסערה, אולי אני זה שיוצר את הסערה, באקדמיה בארצות הברית, בעצם אומר לכולם, חבר'ה, יש פה איזושהי בעיה, אין לי בעיה עם חופש ביטוי, אין לי בעיה עם דעות שונות, אין לי בעיה עם ויכוחים אקדמיים, עם ויכוחים פוליטיים, אבל כשיש לכם ארגונים שהם ארגונים תומכי טרור, שהם מסתובבים לך בקמפוס וצועקים ומשליטים טרור על סטודנטים יהודים בעיקר, אבל גם על מרצים יהודים, ומרצים לא יהודים שלא מסכימים איתם, אז יש לנו בעיה. איך הגעת לתפקיד, לפוזיציה הזאת בתור אולי הקול הכי מוכר בארצות הברית היום בנושא הזה? יכול להיות שזה יהיה קצת קלישאה, אבל צעד אחר צעד. ב-14 לאוקטובר הייתי באירוע פה ב-Jewish Cultural Center, JCC. זה כזה, יש מלא כאלו בכל מיני ברחבי צפון אמריקה, שגם שם סרטים, יש שם בריכה, יש שם מכון כושר, יש שם הרצאות, יש שם בית כנסת. הם עשו טקס זיכרון ב-14 לאוקטובר, ומשהו בתוכי פשוט הכריח אותי לדבר, להגיד משהו. אני אפילו לא תכננתי, לא ידעתי מה, לא יודע, אבל הרגשתי שאני חייב להוציא את זה. כמה ימים אחרי זה היה טקס זיכרון שסטודנטים ארגנו בקולומביה, סטודנטים ישראלים. שם קרה לי אותו דבר, פשוט הרגשתי שאני חייב לדבר בשביל עצמי, בשביל האנשים שסביבי, וגם בשביל אנשים שלא שם, שאולי ישמעו את זה דרך האינטרנט. וזה סרטון שהפך להיות ויראלי. מיליונים של אנשים ראו אותו, זה היה בחדשות, שוב, בחדשות בישראל זה היה נחמד לתת לאנשים קצת כוח וגאווה, אבל כשזה הגיע לחדשות פה זה היה יותר חשוב, כי זה גרם לאמריקאים שהם לא יהודים, וגם ליהודים שאולי לא עוקבים, לשים לב מה קורה. גם בארצות הברית נהיית כזה מוכר?
בקרב העולם היהודי אני נהייתי מאוד מוכר, שזה גם מאוד מוזר, כי אני לא יהודי טיפוסי, במיוחד לא יהודי אמריקאי טיפוסי, אבל אני זה שמדבר. ואז היה לי, בגלל שהסרטון היה ויראלי, היה לי המון הזדמנויות פתאום להתראיין. בעיתונות מכל העולם, כאילו מישהו מיפני ראיין אותי. ואז הרגשתי, וואו, זה שליחות, כאילו אני חייב, אז התחלתי להגיד, אני אתראיין עם כל מי שמוכן להקשיב. ובהתחלה הייתי עושה 5-7 רעיונות ביום למשך כמה שבועות, וככה איכשהו התמקמתי להיות הבן אדם, אז פרופסור שנלחם. תגיד, האמת שלפני שהתחלנו את הפרק, אתה סיפרת לי קצת שעוברת עליך תקופה עם הרבה דברים, וגם שהתחלת לעשות פודקאסט, אתה רוצה קצת לספר? איך כן, תראה, אז זה בדיוק התהפוכה האישית שקרה לי בחיים, וכמובן זה תמיד מרגיש לי מאוד מגוחך לדבר על זה, כי כמובן יש פה דברים הרבה יותר חזקים וגדולים וכבדים, וכמובן הדבר, כשאנחנו מקליטים את זה ברגע זה ממש, כאילו מתרחשת ההלוויה של הרש, גולדברג פולין, כאילו, זה הדברים הגדולים שכל הזמן אני מרגיש שיושבים לי על הלב ועל הכתפיים. אבל בעצם מה שקרה זה שאני הפכתי להיות ממישהו שהוא אקדמאי לחלוטין, אתה יודע, הולך למשרד, אני במשרד מ-9 בבוקר עד 5:30, חוזר הביתה, אני כאילו עושה את העבודה שלי טוב, אבל בחיים שלי, ופתאום להיות סוג של אקטיביסט, לארגן דברים, מאות אימיילים כל יום, אז החיים הפרטיים שלי מאוד מאוד נהיו מבולגנים. מצד שני, זה גם נתן לי הזדמנות לפתוח דברים חדשים, ליצור דברים חדשים. אז התחלתי הסקט באנגלית, שקוראים לו Here I am with שי דוידי, בעברית קוראים לו הנני עם שי דוידי, Here I am with שי דוידי, שזה בעצם ההסקט היחיד בעולם לזכויות אדם של יהודים, Jewish Civil Rights. שכל שבוע אני מראיין פעילים שנלחמים למען זכויות אדם של יהודים בארצות הברית ובצפון אמריקה, מכל מיני דרכים שונה. היה לי רבנית רפורמית, היה לי קומיקאי אורתודוקס, היה לי מישהו שפעיל בקהילה הגאה, פשוט יש שחקנית מפורסמת, כל פעם אני מביא מישהו אחר בשביל להראות שא', העולם היהודי אנחנו כל כך שונים זה מזה, ויש כל כך הרבה דרכים להיות יהודי, ומצד שני אנחנו גם בעצם שאנחנו מאוד מאוחדים כשזה נוגע לנו, להילחם עבורנו. יש לך איזו מטרה גדולה שאתה עושה את הסקט ודברים אחרים שאתה עושה עכשיו? כן, המטרה הגדולה שלי זה שכשאני אגיד לאנשים באנגלית, כאילו, I'm doing a podcast about Jewish civil rights, או I'm fighting for Jewish civil rights, הם לא ישאלו אותי, what is Jewish civil rights? אני חושב שהמטרה שלנו צריכה להיות שאנחנו מיעוט, אנחנו אחד המיעוטים הכי קטנים בארצות הברית, ולמשך כל כך הרבה עשורים לא ראו אותנו כי ההורים והסבים שלנו בארצות הברית, אני כמובן באתי מישראל, אבל הם דווקא היו בקטע של להוריד את הראש, להצליח בלימודים, להצליח בעבודה, דברים מאוד חשובים, וחשבו שאם הם יעשו את זה, יקבלו אותם כשווים. ופתאום הם מגלים שלא, זה לא בדיוק עובד ככה. ואנחנו צריכים להיות ברחוב, להילחם, כמובן בצורה לא אלימה, בצורות של שלום, אבל להילחם בשביל זכויות שוות, שוויון שווה אמיתי לכולם, כולל יהודי. תראה, קודם כל אנחנו לפני, או כבר בתחילת השנה, נכון? אני לא בטוח. מחר אצלנו מתחילה שנת הלימודים. יש לי חבר שמתחיל בקולומביה. תנחומיי ובהצלחה. אני אמסור לו. השאלה הראשונה שלי באמת היא, מה אתה חושב שגם ישראלים, גם יהודים, אני מניח ממה ששמעתי אותך אומר שזה קרב משותף, איך אפשר להתמודד עם זה? ואם אפשר כבר עוד לפני שתענה לי, אני להקשות עליך, שממה שהבנתי, וכמובן תתקן אותי, בשנה שעברה, אתה פשוט אמרת גם עכשיו, אמרת שאתה בעד מאבק לא אלים. כן. שבשנה שעברה ממה שהבנתי, אתה ניסית לדבר עם ההנהלה, והם לא כל כך ענו לך, מישהו אחד ענה, לא מאוד בכיר, ביקשת לעבוד איתם ולא נגדם, וממה שהבנתי, הם לא מאוד רצו, ניסית לארגן הפגנה שקטה, ולא הכניסו אותך, חסמו אותך מלהיכנס לקמפוס, ניסית להתלונן שיש סכנה לביטחונך, ואחרי ממה שהבנתי 36 שעות, אולי 48, שברור שהם לא בדקו את זה יותר מדי, אמרו שהם לא מוצאים שיש סכנה לביטחונך, ואין מה לעשות עם זה.
האם אתה חושב שהדרך הזאת מביאה לתוצאות כרגע, ואיך אתה חושב שכדאי להתקדם מפה? כן, וואו, שאלה מצוינת. אז העניין הוא כזה, זה לא אופציה מבחינתי, זה לא שאלה, כאילו, זה לא שאני יושב בבית ואני אומר, אוקיי, יש או ללכת במאבק האלים או במאבק הלא אלים, מאבק האלים זה נראה לי הדבר הנכון לעשות, זה לא האופציה הזאת. אין כזה דבר מבחינתי, המאבק הזה הוא יהיה מאבק לא אלים, אם זה משהו שאני שולט בו, כי כל המאבקים צריכים להיות לא אלימים, אני באמת מאמין שאנחנו מסוגלים לשפר את העולם, במאבקים לא אלימים, אם פשוט נוציא לא מאות ולא אלפים, אלא עשרות אלפים ומאות אלפים לרחובות. יש 7.8 מיליון יהודים בארצות הברית, אם כל אחד מהם אפילו יביא רק 2 חברים לא יהודים, אנחנו נגיע כבר ל-20 ומשהו מיליון, אני כן מאמין שאפשר. העניין הבעיה היא שאנחנו רגילים להסתכל על ההיסטוריה, על פתרון של קונפליקטים, על פתרון, על מהפכות שקורות, על שינויים חברתיים, אנחנו מסתכלים על זה במבט לאחור, והכל נראה לנו כאילו זה קרה כל כך מהר. ובמבט לאחור, כשאתה קורא על זה בספר של 200 עמודים, או שאתה רואה את הסרט גנדי, כאילו, או שאתה אומר, וואו, אוקיי, 3 שעות, ופתרנו את הבעיה, אבל בפועל זה לא עובד ככה. בפועל זה יום אחרי יום אחרי יום, אתה מופיע, אתה נלחם, גם בידיעה שאתה לא יודע אם תצליח, אבל עצם זה שאתה מגיע, זה כבר המאבק, וחייב להאמין שבסוף נגיע לזה. שבסוף נגיע, מה המטרה באמת שלא יפסיקו להתנכל ליהודים? לא, תראה, כמובן שזו מטרה אחת, כאילו, כמובן, המטרה הכי מיידית זה כאילו להוציא את השנאה מהקמפוסים, שלא יהיה, זה עזוב להתנכל, שתוכל ללכת עם כיפה, או עם מגן דוד, או איך שאתה רוצה להראות את היהדות שלך, אם אני לובש עכשיו חולצה, I'm that Jew, ללכת ולא תחשוב פעמיים. כרגע זה לא קורה בארצות הברית, כרגע זה לא קורה בקמפוסים על בטוח. זה המטרה, הטווח קצר, אבל הטווח הארוך, זה פשוט, זה לא להילחם בהם, זה לבוא ולהגיד, אנחנו פה, אנחנו קיימים, יש לנו דברים שאנחנו תורמים, אבל יש לנו גם דברים שאנחנו דורשים. אנחנו דורשים, אם מדינת ישראל היא דבר, אני מדבר על מדינת ישראל כרעיון, לא הממשלה הזאת או אחרת, אבל אם מדינת ישראל היא דבר שהוא כל כך מהותי, לא רק ליהודים פרטיים בעולם, אלא ליהדות העולם, העולם צריך לקבל את זה. ועד שאנחנו לא נהיה במצב שאנחנו נמצאים איפה שאנחנו נמצאים, והעולם מקבל את זה, המאבק לא נגמר. אני שומע משהו ששמעתי מכל ההרצאות שלך, וגם אני שומע את זה עכשיו, לא מפתיע אותי, אבל איזה ראייה ליברלית, או ראייה שתקן אותי שוב, אם אתה לא מסכים עם זה, אבל שלעולם אכפת ממוסר, אם אני אקצר את האם זו ראייה ליברלית? אפשר לומר זה ראייה ליברלית? אני חושב שזה יכולה להיות גם ראייה מאוד, אני לא בן אדם דתי, אני מדבר על זה שאני אתאיסט, אבל זה גם ראייה מאוד דתית ושמרנית, כאילו נוצרים, יהודים, מוסלמים, רובם המוחלט אכפת להם ממוסר, בגלל זה הם נמשכים לדת הספציפית שלהם. אז יש שם איזשהו משהו שאני מניח שיש אכפתיות ממוסר, אבל אני אומר לעצמי, גם אם אין אכפתיות ממוסר, אני אמשיך ואלחם ואצעק עד שיהיה אכפת. כלומר, אני מגדל ילד, אני מגדל 2 ילדים, יש לי בת 3 ויש לי ילד בן 8. ילדים, ושוב, יכול להיות שאני טועה, אבל החוויה האישית שלי וממה שלמה קראתי בפסיכולוגיה התפתחותית, הם לא באים עם תפיסות מוסר מובנות. הם לא באים. אבל אתה, בזמן הגידול איתם, אתה מנחיל להם מוסר. אתה מנחיל להם בהתחלה בין טוב לרע, אחר כך בין הדברים האפורים, אתה מלמד אותם מתי צריך לחשוב על בניין, בצורה כזאת של מוסר, של הוגנות. זה אותו דבר. אנחנו עכשיו בסיטואציה שאנחנו צריכים להילחם בעולם, ולהגיד, זה עניין של מוסר, זה עניין של טוב ורע. כי לצערי הצד השני עשה את זה. אני מסכים, אתה גם מדבר פה על היסטוריה, גם דיברת בתשובה הקודמת שלך על היסטוריה, ושאנשים חושבים שדברים נפתרים מאוד בקלות בהיסטוריה, שגנדי נראה לי אמרת כמה ימים, וברור שזה לא. אבל אם אני מסתכל על היסטוריה, לדעתי שוב, היהודים היה מאוד מאוד רחמן. אם אני אקח מצבים שבהם מיעוט ישב במקומות שהתנכלו אליו, או רמסו אותו,
לרוב הארגונים האלה יצרו מאפיות, מקסיקנים או שחורים בארצות הברית, אפשר לראות IRA באירלנד, כל הארגונים האלה נהיו מאוד מאוד אלימים, הם בעצם דורשים שלא תתעסק איתם. היהודים משום מה לא עושים את הדבר הזה, הם שולחים אימיילים. לא, זה לא מדויק. אתה חושב על מה שאלה? זה לא מדויק, תראה, היה לנו למהלך ההיסטוריה, המון ארגונים יהודים, שאני לאו דווקא מסכים איתם, אבל שלקחו, כלומר, היה מאפיה יהודית קטנה, אבל די אלימה בניו יורק. היה את הליגה, Jewish Defense League, ליגה להגנה של הרב מאיר כהנא, שאחר כך הפך לכך, שזה היה מאוד אלים. בצרפת היה ארגונים של ליגות הגנה. כלומר, היה את המכבים, כאילו אתה יודע, אם אנחנו מסתכלים על בית שני, החשמונאים, אז יש לנו את היכולת. היום, אני מארגן היום הפגנה, טקס זיכרון, יותר נכון, מחוץ לקמפוס, לששת חטופים שנרצחו, ואני דיברתי עם כמה חבר'ה, אני מנסה לארגן כמה שיותר, דיברתי עם כמה חבר'ה צעירים, בוא נגיד חסונים, לא, יותר ממני, בוא נגיד, הרבה יותר ממני. אתה נראה חסון מאוד. ואמרתי להם, הגישה שאני רוצה, הם יהודים אמריקאים, אבל עם היסטוריה ישראלית מאוד חזקה, חלקם הורים ישראלים, אמרתי להם, הגישה שאני רוצה היום, זה סיירת מטכ"ל. אני רוצה שאתם תבואו להפגנה ואתם תעמדו שם, ושזה יהיה ברור לצד השני, שאם אתם תרצו, אתם יכולים לכסח להם את הצורה, אבל אתם בוחרים לא לעשות את זה. אם אתה מסתכל על רוב, בהיסטוריה של צה"ל, ההיסטוריה המהוללת של צה"ל, כל הסיירות הגדולות, רובן הם מעט מאוד אלימות דה פקטו, כלומר מעט מאוד תחת אש, מעט מאוד קרב פנים אל פנים, כי המטרה היא לא להגיע למצב הזה. המטרה היא להשיג דרכים בערמומיות, בדברים בצורות אחרות. אין שום סיבה שהעם היהודי לא ילחם ככה. ואני חושב שגם העם היהודי הוא לא עם רחמן. אנחנו עם כמו כל עם, יש בינינו רחמנים, יש בינינו פחות, אבל אנחנו, מאז ומתמיד היינו מיעוט כל כך קטן. זה פרגמטי. זה פרגמטי לא לבוא ולהתחיל לפוצץ פרצופים של אנשים. מעבר לזה שזה מוסרי, זה פרגמטי. כי כשאתה רק, אנחנו 2% מארצות הברית. אני לא הייתי רוצה 98% שיבואו ויתקפו. שיבואו עליך. לא, קודם כל זו השיחה, הנקודה שצפה פה זה מה שרציתי שנדבר עליו. אני לא יודע את התשובה, אתה באנו לשמוע אותך. אני כן חושב שזו שאלה מאוד מעניינת, ולגבי העמים, אני כן חושב שהיום אתה איש אקדמיה בסוף, מההיכרות שלי מהאקדמיה, יש איזה רצון או מגמה שאני לא מסכים איתה כל כך, לדעתי לא כל העמים, יש הבדלים בין העמים, אנחנו יכולים לראות נגיד את הרמת אגרסיביות שהרוסים מאפשרים לעצמם לעשות, אני לא רוצה כמובן להעליב אף אחד, אבל צרפתים לצורך העניין נכנעו במלחמת העולם השנייה, הם יכלו להמשיך להילחם, הרוסים לא כל כך. למשל, יש המון דוגמאות כאלה, זה סתם דוגמה שקפצה לי בראש. תראה, קודם כל אני חייב לומר, באופן כללי אני נמנע מהכללות גדולות, כי יש כמה עשרות מיליונים צרפתים, יש כמה עשרות מיליונים רוסים וזה, אבל אני גם נמנע מלהסתכל על ראייה מאוד צרה של קונפליקטים. כלומר, התיאור שאמרת הוא תיאור מצוין ויכול, אבל הצרפתים היו מאוד מאוד אלימים במצאות הצלב, שהם השתתפו בהם, הם היו מאוד מאוד אלימים במלחמת 100 שנים. הצרפתים, כן? הצרפתים. כן, כן. כאילו כל עם מסוגל לעשות המון רע, המון בכוחניות. אני חושב שעינת וילף אומרת, זה מאוד מעניין, על איך שלא צריך לבלבל את המוסריות של העם היהודי עם מוסריות של אנחנו כמובנים יהודים, אז אנחנו מוסריים. המוסריות של העם היהודי למשך 2000 שנה היא הכרח של כשאתה חי כמיעוט, והחלש הרבה יותר קל להיות מוסרי. לחזק קשה להיות מוסרי, כי החזק צריך לקבל החלטות. אז נורא קל להיות מוסרי כשאתה ילד ואתה כאילו זה, אבל כשאתה בן-אדם מבוגר ואתה צריך לקבל החלטות. זה קשה יותר. זה לא אומר שאתה לא עושה את זה, אבל... היהודים זה החלש או החזק בדוגמה הזאת? אני חושב שלאורך ההיסטוריה וכרגע מחוץ למדינת ישראל, היהודים זה העם החלש. ואנחנו כמדינת ישראל, אנחנו העם החזק. אז העולם לא רגיל לראות אותנו באים ומקבלים החלטות, ולפעמים החלטות קשות, ולפעמים החלטות שמביאות להרס רב והמון נפגעים בצד השני. הם לא רגילים לזה, כי הם רגילים לראות אותנו כנועים, הם רגילים לראות אותנו
מסכנים. עכשיו, זה לא אומר שאנחנו לא מוסריים או כן מוסריים, זה פשוט אנחנו עושים את מה שאנחנו צריכים. מאוד מאוד מעניין. אגב, ווילף התארחה פה, אז באמת היא אומרת דברים מאוד מעניינים, וגם תודה, רציתי להגיד לך תודה על זה שתיקנת אותי עם המאפיה היהודית, מכיר את המקרים האלה, ובאמת חידוד טוב. לא, תראה, אתה גם צודק אבל, אתה צודק. זה מה שרציתי להגיד. הם בולטים בראש כי הם היוצא מן הכלל, נכון? אז הם כן מציגים את הכלל, אתה יודע, לכולנו יש את התמונה של עשרות אלפים יהודים עומדים בתור לגזים. אתה השלמת את החידוד שלי, אני מסכים איתך, באמת על כל דבר כזה, כמובן גם צרפתים, רוסים, ברור שזה עשרות מיליונים, גם היהודים. בכל זאת, השאלה שלי היא כזאת, אולי נלך למקום יותר פילוסופי, מבחינתך, אם הייתי אומר לך ששימוש בכלים, זה גם שאלה אגב, מה זה מוסר, כן? זו שאלה מאוד גדולה שעולה פה בשיחה, אין ספק, אבל המוסר כפי שאתה רואה אותו, אם הייתי אומר לך ששימוש בכלים פחות מוסריים, לפי דבריך, האם היית משתמש בהם אם היית אומר לך שבוודאות זה יוביל לתוצאות יותר טובות, ופחות יהודים יושפלו, פחות ירקו על אנשים, ראיתי באמת שיצא עכשיו דוח של קולומביה שאומר דברים כאלה, האם אתה היית נוקט בזה? זה נטו פרגמטיות או שיש גם נושא מוסרי? לא הייתי נוקט בזה. לא היית עושה את זה? לא הייתי נוקט בזה כי אני לא רוצה שהלחימה תשנה אותי. זה משהו שאני לא מוכן, אני נלחם בשביל דברים מסוימים, אני נלחם בגלל הערכים שלי, ואם אני צריך עכשיו להתחיל לוותר על הערכים שלי, בשביל להשיג את הניצחון, אז לא אני ניצחתי, מישהו אחר ניצח כבר, וזה אני לא מוכן, זה לא משהו ואני חושב על זה גם כיהודי, גם כישראלי, אבל גם כמחנך, דמות חינוכית, וגם כאבא. אני לא רוצה שהילדים שלי יבואו ואני אלמד אותם, יש קווים, אבל הם לא, על כל דבר מותר בסוף לוותר. ותראה, ויש בזה עוד דבר, כי ברגע שאתה חוצה את הקו לדברים לא מוסריים, אלימים, כל השאר חצו אותו כבר, נראה לי. אין קו חוץ מזה. אבל אתה נותן לגיטימציה, וזה ההבדל. עכשיו, בוא אני אבל אתן לך דוגמה על ההפגנה היום. אני החלטתי שאני עושה טקס זיכרון לחטופים מחוץ לקולומביה. וזו הייתה החלטה אישית שלי. ובכוונה לא, אמרתי להרבה סטודנטים, אבל אמרתי, אני לא עושה את זה עם שום ארגון. לא הלל, לא חב"ד, לא ארגוני סטודנטים, שיש המון והם עושים דברים מדהימים. כי אני רוצה לעשות את זה בדרך שלי. והדרך שלי זה פשוט להגיע. שאני לא הולך לבקש, לא מהאוניברסיטה ולא מהמשטרה של ניו יורק, אני לא מבקש מהם אישור לבוא ולעמוד שם, ולהגיד קדיש על 6 נרצחים. אני לא מבקש את זה. עכשיו, למה אני לא מבקש את זה? כי כל עוד שהצד השני, במקום לבקש אישור, מבקש מחילה, אין עליי שום מחויבות מוסרית לבקש אישור. כי זה לא עניין מוסרי, זה עניין חוקי, זה עניין של לפי הכללים של החברה. אין לי בעיה לשבור כללים של חברה, כמו שכולם רואים, אין לי בעיה לעמוד בקמפוס ולהגיד שהנסיעה היא פחדנית, אין לי בעיה להגיד שביבי נתניהו הוא נוראי, ואין לי בעיה להגיד שלפיד הוא מתרפס, ושגנץ הוא מתרפס, אין לי בעיה לתקוף את כולם, אין לי בעיה עם זה. אבל אני לא אעבור כללי מוסר. עכשיו, מה זה מוסר? אנחנו ניכנס לזה, אבל יש לי דברים. אלימות מבחינתי זה מחוץ לקהל. רק בשביל להבין, אני לא חושב שירדתי לסוף דעתך עם הנושא של היום ההפגנה. אתה אומר שאתה לא, כל עוד הם לא מתנצלים, הצד השני, אז גם אתה לא צריך להתנצל? לא מתנצלים. כל עוד שהם במקום לבקש אישור, אתה יודע, הם צריכים לבקש אישורים לכל ההפגנות האלה, במקום זה הם הולכים, הם שוברים את כל החוקים, ואז הם באים ואומרים, סליחה, אל תעיפו אותנו מבית ספר, סליחה, כאילו, אז הם באים לבקש, כאילו באנגלית אומרים, don't ask for, say sorry afterwards, משהו כזה. כאילו, it's better to say sorry than to ask for approval. Don't ask for approval, then ask for forgiveness. אז אני אומר, אני מוכן לחיות ככה, אני מוכן לעבוד ככה, אבל יש דברים ספציפיים שאני לא אעשה, וגם יש דברים פרגמטיים שאני לא אעשה. הייתי בהפגנה, דיברתי לא עם מיקרופון, עם כזה בולהורן כזה, מגפון, ואז שוטר בא, אומר לי, אסור לך, תדבר עוד פעם אחת, אני שם אותך בכלא. אז לא שווה לי להמשיך לדבר כאילו דרך מגפון. אני כבר חטפתי אגרוף עם שוטר בארץ, אני יודע איך זה לא נראה לי כיף. כאילו, אתה יודע.
שמעתי אותך מדבר על זה. באמת זה מעניין, הדרך שבה אתה מסתכל, ואני חושב, שוב, אני מניח שתסכים איתי, אבל יש עליה תשלומים די כבדים, לדעתי, לעומת ארגונים אחרים, ושוב, אני אשמח אם יש לך בראש עוד חברה שמתנהלת כמו, לדעתי, כמו היהודים. אני חושב שבסופו של דבר, בסופו של יום, אתה כן נשאר, ושוב, אני מאמין שתסכים איתי, אבל אתה כן נשאר בחוקי המשחק, אתה לא שובר אותם כמו הצד השני, ובאיזשהו מקום, זה באיזשהו מקום מנרמל את הסיטואציה. אני גם שמעתי אותך אומר דברים כמו, זה בסדר שהצד השני מביע את דעתו, אבל גם צריך שהסטודנטים ייחשפו לצד הישראלי. ואני חושב שזה, אנחנו רואים, אתה אגב גם היית לא ממה שאני, שוב תקן אותי, אבל אתה לא קורא למרצים שם ולסטודנטים האלימים טרוריסטים. למרות שמבחינתי זה טרור לכל דבר ועניין, הם עושים לכם טרור. כשהם חצו קו מסוים, קראתי להם טרוריסטים. ואני עדיין, ועכשיו התחלתי לקרוא להם מה שנקרא פארה-טרוריסטים. כאילו, אבל תראה, אני יכול לחדד את השאלה שלי אולי, מה אתה חושב, מה יקרה, שוב, אני יכול להקריא קצת מהדוח שעכשיו, ראיתי ממש אתמול פורסם דוח של קולומביה, שסטודנטים נדחפו לרצפה וצפו בדגלים של ישראל נשרפים, ראו ציורי של כלב קרס, נתלשו מהם תכשיטים, ירקו עליהם והשפילו אותם, חברי סגל גם, אני אשמח שתספר על החוויה שלך, אני גם יודע שהיית לך עניינים, אבל כינו סטודנט של שירת בצה"ל כרוצח, אנשי סגל סירבו להאמין לתלונות של סטודנטים, כל זה, בסופו של דבר, האם התגובה שאתה רוצה לעשות זה להמשיך, כאילו לשלוח אימיילים ולבקש לעבוד איתם ולהגיד קולומביה הם בסדר, לא. תיתנו לנו? מה לעשות? זה ממשיך. מה נעשה? ממש לא. תראה. תצייר לי את העולם שזה נפסק בו. לצערי, הרבה יהודים מרצים בעיקר בארצות הברית, הרבה ישראלים מרצים בארצות הברית, לצערי הם חושבים שזה הפתרון, לכתוב מיילים, לעשות פגישות מאחורי הקלעים, לא, אני לא חושב שזה. פעולה לא אלימה, הפגנה לא אלימה, לא אומרת רק בואו נכתוב מיילים ונחתום על עוד עצומה ונדבר עם עוד תורם. זה חשוב וצריך לעשות את זה. אבל זה אומר לבוא עם הגוף שלנו, לעמוד שם, לצעוק, להראות את המצב ולדחוף עד שמשהו קורה. ואם זה אומר יום אחד לקום וללכת, אם זה אומר שכל הרופאים הישראלים בארצות הברית, תחשוב על זה, אוניברסיטת קולומביה, אוניברסיטת UCLA, אוניברסיטת סטנפורד, לכולם יש בתי חולים, בכולם יש רופאים ישראלים מדהימים. יום אחד שכל הרופאים ישראלים, עזוב היהודים, רק הישראלים אומרים, אנחנו לא באים לעבודה היום בגלל שאתם לא מגנים על סטודנטים יהודים, ואין מה לעשות, וזה אומר שילדים לא יהודים יישארו חולים, זה אומר שה-ER, זה אומר שיום אחד זה יקרה, יומיים זה יקרה, האוניברסיטאות מפסיקות. זה פעולה לא אלימה שאפשר לעשות. לצערי, היהודים בארצות הברית והישראלים שבאו לפה ושתו קצת מהקולייד שלהם, הם מאמינים בלכתוב מכתבים בעצמות. אז אני אומר, זה טוב, תעשו את זה, אני מארגן מבחוץ את הלחץ, אנחנו צריכים לעבוד ביחד. כי רק עם לחץ וצעקות זה לא יקרה, רק מבפנים זה לא יקרה. ומה שתיארת לי עכשיו אתה חושב שיכול לקרות? אם זה לא קרה ב7 באוקטובר או בנובמבר, זה יכול לקרות השנה? אני מקווה. אני לא יודע. כאילו, אני לא חושב שזה לא יכול לקרות, אני לא מוריד את זה מהשולחן. אני אומר לך את האמת, אני לא מבין את כל המרצים היהודים, ובעיקר הישראלים שגרים בארצות הברית. אני פשוט לא מבין אותם. זה או שאכפת להם רק מעצמם, אני לא חושב שזה המצב. אני רוצה להיות ברור, אני לא חושב שזה המצב, אבל ההתנהגות מראה שאכפת להם רק מעצמם. אני לא חושב שזה המצב. או שהם לא מבינים את חומרת העניין. אבל זה לא בגלל שהם לא מספיק חכמים, או שאין להם מספיק אינפורמציה, כי הם לא רוצים לקבל את חומרת העניין. כי האינפורמציה שם, והם פשוט מפחדים לקבל את זה. או שהם חושבים שזה יעלה מעצמו. ואז אני פשוט אומר להם, תלמדו היסטוריה. זה הכל. זה השלושה דברים. עכשיו, יש להם ילדים שהם מגדלים פה, יש להם לחלקם יש נכדים שהם מגדלים פה, יש להם משפחה בארץ שמגיע להם שהם ילחמו בשבילם. איפה הם? למה הם לא ברחובות? למה לא בכל קמפוס יש 4-5 אנשים כמוני? ברגע שנגיע לנקודה הזאת, ואני מאמין שאנחנו יכולים להגיע, ברגע שנגיע לנקודה הזאת, אנחנו נראה שינוי. אז לצערי זה לוקח הרבה יותר זמן ממה שחשבתי. אני חשבתי אתה יודע, בסוף אוקטובר, אחרי שהווידאו הראשון הוא התפרסם, התראיינתי בחדשות, אני חושב שזה היה חדשות 12,
בלייב. שאלו אותי איך אתה מרגיש, ואמרתי, אני מרגיש כמו מפקד שצעק אחריי והתחיל לרוץ, ואחרי 100 מטר הסתכל אחורה וראה שאף אחד לא מאחוריו. ומאז הצטרפו למאבק, הצטרפו כמה יהודים, יש מרצים ישראלים שעובדים, חלקם אפילו נחשפים, רובם מאחורי הקלעים, אבל יש בארצות הברית 800,000 ישראלים בכל ארצות הברית. אם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים לזעזע את המערכת הפוליטית, את המערכת החינוכית, את המערכת של התקשורת, אנחנו יכולים. איפה אנשים? אני לא יודע. אז מה שאני מנסה לעשות זה פשוט לארגן, לדחוף כמה שיותר אנשים, כמו שאני אומר, בהפגנה הזו נגיע 10, אחר כך יגיעו 50, אחר כך יגיעו 100, אחר כך יגיעו 1,000, אנחנו נוציא את כולם לרחובות. בא לך אולי קצת לשתף במחיר האישי ששילמת? אתה אומר באמת שאתה רוצה שמרצים אחרים יתנהלו כמוך. אם שילמת מחיר. שילמתי מחיר אישי מאוד כבד. הקריירה שלי הלכה בקנטים, אין מה לעשות, כאילו אי אפשר, זה כאילו, כשכל הקולגות שלי הפנו לי גב, דוקטורנטים עזבו אותי בכל מיני סיבות מסוימות שהם המציאו, אבל זה ברור למה. אתה יכול לתת סיבות? מה כתבו לך? כן, אני מצטערת, אני לא יכולה להיפגש השבוע כי אני מאמצת כלב, ואז שבוע אחרי זה, אני מצטערת, אני לא יכולה זה כי הכלב חולה, ואז שבוע אחרי זה אני מצטערת, אני עייפה, ואז כאילו אחרי כמה זמן, אתה אומר, מה קורה? אומרים, לא, I'm setting different priorities. האמריקאים פשוט נורא מפחדים לבוא ולהגיד לך, תקשיב, אני לא מסכים עם מה שאתה עושה, או אני לא רוצה, והייתי מכבד אותם הרבה יותר אם היו עושים. ברור. אני הכרתי גם בחול, אני יודע מה זה. אז כאילו, אז מחיר קריירה כבד, פרטי, חיים, איבדנו, אני ואשתי המון חברים, יש רגעים שאני מרגיש פחד ברחוב, אני התפרסם, אולי שמעת על זה, שאימם קרא לסטודנטים, כאילו למצוא דרכים להיפטר ממני, take me down, להשתיק אותי, אז כמובן שיש מחיר. המחיר הזה הוא בגלל המרצים שלא מדברים. עכשיו, כמובן הם ישמעו את זה והם יגידו, אני לא רוצה לשלם את המחיר הזה, אני לא רוצה, אם אני אעשה כמו שי, אז אני אשלם כמו שי. אני אומר, לא, שי משלם בגלל שאתם לא עושים את זה. כי אם היו 100 כמונו, הם לא היו כאלה תוקפים אותי, והם היו מבינים שיש פה משהו יותר גדול. אבל בגלל שהשיים ב-UCLA ובסטנפורד, בברקלי ובכל המקומות, כל הישראלים בכל מיני מקומות, והם אנשים נהדרים, כי חלקם אני כותב איתם בוואטסאפים, והם עושים דברים מאחורי הקלעים, אבל בגלל שהם לא קמו ואמרו, אני בקמפוס ואני צועק, גם אם יש שם רק 10 אנשים, בגלל זה, אז אני הפרצוף היחיד, או כמעט היחידים, שהשונאים מכירים ואותי הם תוקפים. תגיד, אני אשמח אם תרצה להרחיב עוד על כל מה שאתה מספר. אמרת שהיה לך מחיר פרופסורים ומרצים הפסיקו לדבר איתכם? תראה, כל העולם פחות או יותר, לפחות כל העולם היהודי, אבל כל העולם, גם באקדמיה בארצות הברית, ראה איך שב-22 באפריל לא נתנו לי להיכנס לקמפוס. פשוט באופן פיזית, האדמיניסטרטור הראשי של האוניברסיטה עומד שם ולא נותן לי להיכנס וניתק לי את הכרטיס. You know what? I wish you'd let me into my job. Everybody silence! Everybody! Over here we got the COO of Columbia University, Mr. Cass Holman. Wait, no! They have deactivated my card. They are not letting me on campus because... I have not just a civil right as a Jewish person to be on campus. I have a right as a professor employed by the university to be on campus. They deactivated my card. These are 5 lawsuits that are happening, but we don't want to sue. We just want to be Jewish in public. שני מרצים מתוך מחלקה של 30 כתבו לי משהו. בעדך, אני מניח. כן, כאילו שני מרצים, אז אפילו בעדים, פשוט שאלו, are you okay? כן. כאילו, הם אפילו לא חייבים להסכים איתי, אבל הם יכולים לבוא ולהגיד, אני רואה את החוויה שלך, גם אם אני לא מסכים איתך, זה לא בסדר. הדבר הספציפי הזה, אם תיקח את כל השאר והצידה, זה לא בסדר. זה אלימות ממסדית. למה הם לא כתבו לדעתך, כל השאר? תראה, אני נורא אוהב את הביטוי בעברית, כי הם אפסים. הם אפסים. עכשיו, מה, תן לי רציונל, כי אולי אני מניח ראו אותך, אתה בחור נחמד. רציונל, תראה. מה, הם מפחדים? יש לי דוקטורט בפסיכולוגיה חברתית. אני יכול לדבר הרבה על רציונליזציה. הרציונל פה בא אחרי. אני יכול לתת לך את הרציונל. אבל הם או שהם מפחדים,
עכשיו, הם מפחדים לדבר כי הם מסכימים איתי, או שהם מפחדים שיקרה להם משהו, או שהם מפחדים על הקריירה שלהם, או שהם פשוט, אין להם בהירות מוסרית של מה בסדר ומה לא בסדר. עכשיו, הרציונליזציה שלהם זה, תראה, אין מה לעשות, הוא צועק הרבה, אז מגיע לו, תראו, וזה, זה לא כזה נורא, הוא מנפח, תראה, העולם יודע טוב מאוד להאשים את הקורבן. תמיד אפשר לעשות רציונליזציות, אבל בפועל, אם מישהו שבמשרד שלו, צמוד למשרד שלי, והיה קורא לו משהו כזה, הייתי מרים טלפון, הייתי כותב אימייל, הייתי אומר, וואלה, אני ממש לא מסכים איתך, אבל אתה בן אדם, אני בן אדם, וברמה האישית הזו, אני רוצה לתת לך חיבוק. וזה לא, ואתה יודע, זה רק מחלקה אחת מתוך בית ספר שלם שלא עשה כלום, זה מתוך אוניברסיטה שלמה שלא עשה כלום, וזה מתוך כל האקדמיה בארצות הברית, כלומר, זה משהו שהוא קורה. כן, זה נשמע באמת שממש הפנו לך את הגב, זה נשמע כמו מקרים של, עבדתי בחברת סכסוכים עם העבודה, אתה נכנס לסכסוך עם המקום העבודה שלך לגמרי, לדעתי. כן, זה לגמרי. לא יכולו לך להיכנס, לא הקשיבו לך, בסופו של דבר, אני לא יודע איך זה נגמר, האמת. זה מצחיק להגיד, יש שם איזשהו סכסוך, אבל אני לא מסוכסך עם קולומביה. כאילו, זה יודע, זה נראה כך, אבל אני לא מסוכסך עם קולומביה. יש דברים שקולומביה לא עושים שהם אמורים לעשות. כלומר, הם אומרים, זה הדברים, זה הערכים שלנו כאוניברסיטה. אני כמרצה שעובד פה, מחויב ל-values האלה של הארגון, לערכי הארגון. האדמיניסטרציה הקיימת לא חיה לפי זה. אז אני לא מסוכסך עם קולומביה, אני מסוכסך עם האדמיניסטרציה, אני בעד הארגון. אבל הם נגדי. הם פיזית ומנטלית נגדי. עכשיו, יש בזה, אני חייב לומר, אין בי שום מרמור. היה לי כאב גדול, כשאיבדתי את זה, כשהבנתי מה קורה, אבל אין בי מרמור, כי להפך, זה נותן לי זה ברור לי מי איתי ומי בעדי, ומי נגדי. ועם כל מה שהפסדתי אישית, המחיר ששילמתי ב10 חודשים האחרונים, הרווחתי כל כך הרבה, הרווחתי קהילה אמיתית, הרווחתי הזדמנויות מדהימות, ואנשים שואלים, כאילו, דיברתי בקונגרס, העדתי בקונגרס, ואנשים אומרים, כאילו, איך מגיעים להעיד בקונגרס? אני אומר, פשוט צועקים בקמפוס, ואז צועקים עוד, ואז מפגינים, ואז עושים זה, ואז עושים זה, ובסוף מגיעים. לאף אחד לא אכפת מזה שי דוידי. גם לאף אחד לא צריך להיות אכפת משי דוידי. אבל בגלל שהמשכתי לדבר, ואני ממשיך לפעול, בסוף יש לך גם הזדמנויות מדהימות, לעשות דברים. תגיד, יש לך איזה סיפור ספציפי? אני באמת סופר מעניין, אמרת שגם פחדת. תראה, היו רגעים של פחד, כשהיה את כל אני אפילו לא יודע מה הם בנו בקמפוסים, האנקמפמנט שלהם, המחנות ההשתלטות שלהם, וזה היה בקולומביה, ויצא משם וידאו על איך שוטפים את המוח לאנשים שבתוך המחנה נגדי. ואיך כאילו מישהו מדבר וכולם חוזרים, ממש כמו טוקים, כמו כבשים אפילו. יש איזה אב שמדבר והכבשים פורעות. ופתאום הבנתי שאני ניגש לזה מקטע מאוד רציונלי, ובצד השני הם ניגשים לזה בקטע בכוונה לא רציונלי, של אינדוקטרינציה, של שטיפת מוח. ואז הבנתי, רגע, יכול להיות שהיא מספיק חמום מוח אחד שגם שטפו לו את המוח. אז היו כמה ימים שהסתובבתי לי כאילו עם כזה כובע ומשקפי שמש, ובשביל לא, או עשיתי כמה סיבובים. מישהו יכול לרצוח אותך, נשמע. אני מנסה, אני לא חושב שזה יגיע למשהו כזה. אני באמת לא חושב, כי אני חושב שהצד השני גם מבין, הצד השני עשה אותי סמל. לא היהודים עשו אותי סמל, לא ישראלים עשו אותי סמל. הצד השני... סמלים נרצחים, לא, כאילו, אני מקווה שזה בסדר, השיחה הזאת. תשמע, אני חושב על זה, אני לא חושב שזה יגיע למשהו כזה, אבל אני כן לוקח משני בטיחות, אז היום יש לנו את ההפגנה. אז יש סטודנט יהודי אמריקאי ששירת בצבא האמריקאי, שהוא גם בחור חסון מאוד, אז אני נפגש איתו ועוד עם שני חבר'ה, ואנחנו הולכים ביחד להפגנה, רק, אתה יודע, בשביל לנטרל מצבים, לא בשביל זה. אני מנסה למזער את הזמן שלי בקמפוס.
ארצות הברית היא מדינה כל כך אלימה, יש פה כל כך הרבה סכנות יומיומיות, כי זה עם, זה לא עם, זה מנטליות של מקבלת אלימות. זה לא אחד הדברים שאני דואג להם. אני יותר דואג להם שהם כאילו ינסו להשתיק אותי בדרכים אחרות, שכאילו יגרום להם להיראות כאילו הם טובים, שהם ממציאים עליי דברים בשביל לנסות לפטר אותי. פותחים כל מיני חקירות שהם אין להם שום בסיס. זה מלחיץ אותי, כי זה מאוד סובייטי. זה מאוד, זה צורת השתקה שהיא מנסה להגיד שהיא בעצם היא לא השתקה. וזה בעייתי. ואתה עם עורכי דין עכשיו נלחם בתביעות שווא כאלה, בתלונות שווא? אני נלחם בתלונות שווא באוניברסיטה, שאני יכול לספר לך כמובן. בעיקרון, האוניברסיטה מאשימה אותי ברשימה מאוד ארוכה, אז תסלח לי, איסלאמופוביה, anti-Arab prejudice, גזענות, סקסיזם, זנופוביה ואנטישמיות. מה זה זנופוביה? זנופוביה זה שנאת הזר, כאילו נגד מהגרים, שזה מצחיק, כי אני מהגר, אבל בסדר. ואנטישמיות, כאילו אני מכניס את זה גם, כי באמת, כי זה מראה כמה זה מגוחך. בגלל שאני דיברתי נגד היהודים האנטי-ציונים, הקט הזו של היהודים האנטי-ציונים, ועל איך כאילו הם לא מבינים כלום, וביקרתי אותם קשה, אז עכשיו אני גם אנטישמי. אז זה מראה כמה האוניברסיטה משמשת ככלי לחקירות פוליטיות. אז יש לי עורכי דין, אחד הדברים, אני חייב להגיד לך, אני בן 41, בחיים לא היה לי עורכי דין לפני זה, אף פעם לא הייתה לי צורך. אחד הדברים, זה מאוד מלחיץ ומאוד זה, אבל אחד הדברים הנהדרים בלדעת שלא עשית כלום, זה שזה נותן לך את האפשרות לבוא ולהגיד, תבדקו אותי, תחקרו אותי, הכל בטוויטר, תשימו לי פוליגרף, אין לי בעיה, כי כשאתה יודע שאתה לא עשית כלום, אין לך מה להחביא. מטורף, אתה עכשיו בעצם נלחם בשביל להוכיח שאתה לא אנטישמי כן, לך תוכיח שאין לך אחות, כאילו, זה מגוחך, זה פשוט, אני נלחם להוכיח שאני לא נגד פלסטינים, שיש כאילו טקסטים שכתבתי לאורך השנים, והתפרסמו במקומות מאוד מורכבים, שאני כאילו, אני שמאלן בארץ אני מקבל שנאה מהימין הקיצוני, כאילו, אז כאילו, אבל אני החלטתי, אני לא צריך להוכיח כלום. אני לא בא לרוקן את הכיסים שלי בשביל שיראו שאני היהודי הטוב. אתם צריכים להוכיח. אתה בטוח שהקומדיה הזאת, אתה אומר את זה בעצמך, אתה חושב למה שהיא לא תיגמר בניצחון מוחלט של הצד השני? כאילו, העולם מראה לך לדעתי לאורך הרבה חודשים שאין שום, מאשימים אותך שאתה אנטישמי, אין פה, ב7 לאוקטובר עוד לפני שצה"ל עשה משהו, התחילו הפגנות, אתה גם מדבר על זה. הסיבה היא כזו, כי אתה צריך לזכור מה המטרה שלהם. המטרה שלהם זה לא לפטר אותי, זה האמצעי. המטרה שלהם זה להשתיק אותי. זה להשתיק אותך. ואני יודע שאני לא אשתק. וברגע שזה, אז אין להם יכולת לנצח. וכשאתה חוטף, אתה יודע, כשאתה חוטף אגרוף בפנים, אז אתה לא יכול לצעוק, אבל אתה יכול להחזיק שלט. וכשאתה לא יכול להחזיק שלט לבד, אתה יכול להחזיק שלט עם עוד 5 אנשים. אני יודע שהם לא יצליחו להשתיק אותי. ומבחינתי, אני יודע שאנחנו מנצחים פה. עכשיו, שוב, זה לא יהיה מחר, זה לא יהיה מחרתיים, אבל בטווח הארוך אנחנו מנצחים. התמונה שאני רואה פה בינתיים, זה תמונה שאתה מבקש לעשות הפגנה שקטה, נועלים אותך מחוץ לאוניברסיטה לחודש, אם אתה בסוף הולך לימודי בשביל שלא יזהו אותך, שלא יקרה לך דברים, אני מניח שאתה מסוכסך לגמרי עם הפרופסורים סביבך, עם סטודנטים סביבך, אתה הורחקת לגמרי ונודעת מהקהילה שם. איך אנחנו מנצחים את זה? בוא אני אגיד לך ככה. איך אתה רואה את זה? 50 שנה קדימה. יש סיכוי נוראי, אבל הוא קטן מאוד, אבל יש סיכוי שמדינת ישראל מושמדת, יש לנו שהנרטיב השלט של השקרי הזה של רצח עם, טיהור אתני, כל החרא הזה, סליחה על המילה, הוא כאילו זה הנרטיב המנצח, וזה יהיה בספרי ההיסטוריה, ובספר ההיסטוריה הזה, אני הוא הרשע. יש סיכוי קטן אבל, מאוד מאוד קטן. הסיכוי הגדול, ואני לא יודע אם זה 20 שנה, 50 שנה או 100 שנה, זה ספרי ההיסטוריה מראים השיגעון הפנאטי הזה של האנטישמיות, שעכשיו הוא מגיע מאזור הג'יהדיות ומאזור השמאל הקיצוני, כמו שהוא הגיע פעם מהימין הקיצוני,
שזה יהיה עוד פעם איזשהו גל, והעולם יקה על חטא, ובסיפור הזה, בספרי ההיסטוריה, שזה רוב הסיכוי, שזה מה שיכתב, זה לא אומר שאני הגיבור או אני הטוב, אבל האדמיניסטרטור שעמד שם, ובגלל זה גם חשוב לי שכולם ידעו את השם שלו, קאס הולווי, האדמיניסטרטור שאולי הוא בן אדם טוב, הוא הטיפוס הרע בסיפור הזה. עכשיו, ההיסטוריה מסופרת על ידי המנצחים, יש את הסיכוי שהמנצחים יהיו הצד השני, אבל הוא סיכוי מאוד מאוד קטן. זה הניצחון שלנו, זה המאבק שלנו, והוא מאבק ארוך שנים. אני באמת חושב, כתוך זה שאתה מדבר, מה זה בכלל ניצחון? אין ספק שהניצחון הערבי הוא ברור, כאילו, אין פה ספק, אבל... אני לא חושב שזה נכון. הניצחון הערבי שלא יהיה ישראל. לא, אני חושב שאנחנו צריכים, נכון, שיש להם את השנאה המטורפת הזו, אבל צריך לזכור כמה דברים. קודם כל, הלאום הפלסטיני, שאני לא מפקפק בלאום הפלסטיני, יש אנשים שאומרים הוא לא קיים, אני אומר, אם יש 5 מיליון איש שמרגישים משהו, אז זה משהו, וזה, גם אם זה הוקם ב-64, ואנחנו יודעים את ההיסטוריה, הוא קיים. אבל הלאום הפלסטיני, אם הוא לא ישתנה, הוא בנה את עצמו סביב נגד הלאום היהודי במדינת ישראל. הוא בנה את עצמו, כאילו זה לא אני אומר את זה. זה משהו. אבל זה לא חייב להיות משהו. אבל אני חושב שברגע, נגיד והם מנצחים, ואין מדינת ישראל, אז אלא אם הם עושים משהו, גם אין פלסטינים. הם מאבדים את הלאום שלהם. עכשיו גם צריך לזכור, חמאס, המטרה שלו זה לא רק אין מדינת ישראל, אין יהודים. המטרה שלו זה חליפות במזרח התיכון. אז זה לא באמת ניצחון, אז לא יהיה יהודים, ומה הם חושבים? שעכשיו פתאום הם יהיה להם פה את מדינת אייסיס, וזה ברור שלא. אז כאילו, אז גם לא ברור מה הניצחון של הצד השני, אבל מנקודת ניצחון שלנו, זה שהעולם, מבחינת ישראל, ואיך שאני רואה את זה, שהעולם יקבל אותנו כשכנים. אתה לא צריך לאהוב אותנו, אבל אתה מקבל את זה שבטאבו, זה הדירה של השכן, ולשכן מותר לעשות, ואולי הוא לא יכול לנגן מוזיקה אחרי 12 בלילה, אבל אתה לא יכול להיכנס ולהגיד לו מה לעשות בבית. ברגע שהעולם יקבל אותנו כשכנים, אני חושב שזה הניצחון. יש לי יותר מדי מה להגיד לך על מה שאתה אומר, אני אנסה לעשות איזה סדר, אני אשמח שתגיב לי על זה. קודם כל שהעולם יקבל אותנו או לא, שוב, זו שפה שאני מבין אותה, אבל העולם מראה לנו כמה הוא ריאליסט, לא אכפת לו שהיהודים בשואה יסגרו להם את הדלתות ולא ייכנסו לשום מקום, ועשו להם גם באנגליה, בישראל לא הכניסו אותם, זה לא כזה קריטי לו. כן, אבל אני אסביר לך את ההבדל. ההבדל הוא שאני אגיד לך, עד עכשיו ביקשנו שהעולם יקבל אותנו. ועכשיו מה? אנחנו צריכים לשנות סוויץ' ולהגיד, אנחנו לא מבקשים, שלא תבינו לא נכון, אנחנו דורשים, כי זה מגיע לנו. הציונות היא התנועה לבית יהודי, ואנחנו לא מבקשים שתתנו. אז נכון שהיינו צריכים באופן פרגמטי, היינו צריכים את בלפור, היינו צריכים את החלטת האום, אבל אנחנו אומרים, זה מה יש. וזה ההבדל. אבל החיים הם יחסיים. לא, אבל זה בדיוק, נגיד, תיקח דוגמה את ארצות הברית מנסה להראות לנו שהם נורא חזקים, ואם לא יעשה כמו שהם, אז לא ייתנו לנו נשק. מה הם חושבים? האם הם חושבים שמדינת ישראל תבוא ולהגיד, טוב, אז אנחנו נעשה מה שאתם רוצים? לא, כי באיזשהו שלב, מדינת ישראל תגיד, אתם יודעים מה? אנחנו נקנה נשק מהודו, או מסין, או מרוסיה. אנחנו נעשה הכל בשביל לשרוד. אתם לא עושים לנו טובה. אנחנו עושים לכם טובה. אנחנו עושים לכם טובה שאנחנו החלטנו להיות מיושרים עם התפיסה המערבית, כי זה התפיסה שלנו. אבל לשרוד זה הדבר החשוב. ואם אתם לא תיתנו לנו את מה שאנחנו צריכים בשביל לשרוד, אנחנו נמצא דרך. כמו שמצאנו דרך עד 67, שארצות הברית סירבה לתת לנו נשק. אנחנו נמצא דרך. אני מקבל, ואני מקבל גם שבסוף נעמוד על הרגליים האחוריות, השאלה מתי זה יקרה. האם זה יקרה אחרי אוקטובר 7, מה שלדעתי זה עדיין לא קורה. ואגב, יש לי דוגמה, כל מה שאתה מדבר איתי על זה, שהאסלאם בסוף יפסיד כנראה, אני מקבל, אני מסכים, כנראה שהמערב... לא האסלאם, זה האסלאמיזם, זה לא אותו דבר. האסלאם זה דת. האסלאמיזם כתנועה פוליטית, זה משהו אחר לגמרי.
בוא נגיד שהוא מפסיד, אני פשוט שואל את עצמי, באמת הדוגמה שעולה לי בראש זה מלחמת העולם השנייה, שבצרפת ובאנגליה היה המון הפגנות, אוקספורד וקמברידג' התחילו להפגין נגד התחמשות אנגלית וצרפתית כנגד היטלר, לא נתנו להתחמש, ארגנו שם הפגנות ענק, ארגנו שם פשוט, זה מטורף, אני קורא על זה עכשיו ספר, זה לא נתנו אתה מכיר את הדבר שאני אומר? כן, תראה. לא נתנו להם להתחמש לצרפת, אגב זה גם נכון לגבי זה שאמריקה שמה פצצות כנגד הסובייטים, שהסובייטים אימו על מערב אירופה וניסו להגן על זה. והמעמד, אני פשוט מנסה להגיד, בסוף הם הפסידו הנאצים, אבל אחרי איזה תשלום, עד כמה אנחנו נהיה מוכנים לשלם מחירים עד שנגיד עד כאן. ואני מרגיש שאנחנו עדיין לא אומרים את זה, אנחנו עדיין לא אומרים עד כאן. אנחנו נותנים לאנשים באוניברסיטות לירוק עלינו ולשרוף מולנו דגלים. ואנחנו, אולי ב-worst case, אנחנו נשבות. אבל תקשיב, קודם כל, זה לגמרי נכון, כאילו אתה צודק, והשאלה של המחיר היא השאלה שמטרידה אותי תמיד. כאילו, כי כשאתה יודע מה יהיה הפתרון, אתה יודע מה יהיה הסוף, אבל אתה לא יודע מתי תגיע לשם, ובאיזה מחיר זה מפחיד. אבל זה, צריך לשים לב למשהו מאוד חשוב. אתה לא יכול לבוא לעם, ואני אגיד עם, ואני אקח את יהדות ארצות הברית וקנדה, נגיד. אתה לא יכול לבוא אליהם, ולהגיד להם, במשך 70 שנה אמרנו לכם להתנהג בצורה אחת, ועכשיו, בין לילה, תעשו 180 ותתנהגו בצורה הפוכה. אתה לא יכול. זה כמו שאתה לא יכול לבוא לאנשים, ולהגיד להם, אני גייסתי אותך ל-8200, הנה וסט, הנה M16 מקוצר, רוס וסג'איה. אתה לא יכול. זה משהו שקורה עם הזמן, אתה צריך להכין את האנשים, אתה צריך להנחיל את הרעיון הזה, של אפילו לעמוד באופן פומבי ולעמוד ולייצג את עצמך, אתה צריך לעשות את זה. אני לא בטוח שאני מבין את האנלוגיה. אם תעשה את זה כמו שצריך. אתה מדבר, שאתה נתת את הדוגמה של מישהו שבמודיעין, אתה בעצם אומר שישראל בנתה איזה סוג של מערכת יחסים עם צרפת או עם ארצות הברית, שבמערכת מתנהלת בצורה מסוימת? אני אומר שכשאתה, העם, עזוב את ישראל כמדינה, עזוב את זה, העם, הוא התרגלנו לבקש. התרגלנו לבוא ולהתחנן. התרגלנו לבוא ואם זה בקמפוסים, אז לבוא ולהוריד את הראש ולא להילחם, ולהפך, כאילו, ואפילו אמרנו, בעצם, אם אתה זוכר, אריאל שרון אמר, אחרי הפיגוע במלון פארק בנתניה, הוא אמר, לפעמים לא להגיב, זה התגובה הכי חזקה. התרגלנו לזה, הורגלנו והתרגלנו לזה. מצד שני, כשבגין בא, ואני לא אסכים עם בגין הרבה דברים, זה לא זה, אבל אני עדיין יכול לא להסכים עם בן אדם ולהעריך אותו. וכשבגין בא ואמר לממשל ארצות הברית, כשהם באו וניסו ללחוץ עליו על כל מיני דברים, I am not a Jew with trembling knees. אני לא יהודי עם ברכיים רועדות. אתה יודע מאיפה הביטוי הזה, Jew with trembling knees? זה מהשיר בעיר ההריגה של ביאליק, על היהודים עם הברכיים הרועדות שנשחטו. והוא בא ואמר, לא, אנחנו משנים את הקונספציה. עכשיו, אני לא מסכים עם דברים אחרים של בגין והצורה של, אבל הרעיון הזה של אנחנו יהודים, ואנחנו לא מוותרים על כלום מהזהות שלנו ומהערכים שלנו, ואנחנו מצפים ממכם לקבל את זה. אני חושב שאנחנו יכולים להגיע לזה. טוב, אני אגיד לך, מהדברים שעולים פה, אני באמת גם בתור פסיכולוג, אמרתי לך את זה מקודם, מאוד מעניין אותי לשמוע את דעתך. אני תמיד משווה בראש שלי את הקהילה הבינלאומית ואת היחסים הבינלאומיים לכיתה. אני מרגיש שיש חבורות בכיתה, ארצות הברית היא הילד הכי מקובל אולי, היא מכתיבה גם את האתוסים ואת המוסכמות, כמו זה שאסור לכבוש שטחים, כי גם לדעתי יש לה שטחים מאוד קלים להגנה, וכו' וכו', יש את הילד אולי החבורה הפחות מגניבה, רוסיה וכו'. מה שאתה אומר עכשיו, שאנחנו בנינו איזשהו יחסים בין ישראל, שוב דיברת קצת על מישהו למודיעין שנשלח אותו לקרבי פתאום, שאם הבנתי אותך נכון, היית במהלך ההסבר, אבל זה כמו איזשהו יחסים שאתה בונה עם ארצות הברית, תן וכך, הם מביאים לנו כסף כל שנה, שזה לא חייב להיות ככה, ואנחנו מחזירים להם בערכים דומים אולי. אתה מסכים איך שאני בערך מסכים את מה שאתה אומר, או שלא, אני לא מדייק? שוב, אבל אני רוצה להראות לך כמה הנרטיב של אנחנו עוזרים לנו הוא נחל. ארצות הברית לא נותנת לנו כסף כל שנה.
ארצות הברית נותנת לנו צ'ק לקנות במיליארדים של דולר בארצות הברית. ארצות הברית צריכה לתת לישראל כסף, כי אם היא מפסיקה מחר את הצ'קים לישראל, כל התעשייה, או רוב התעשייה הביטחונית של ארצות הברית, חוטפת מכה רצינית. אנחנו לא צריכים להסתכל על זה בתור, וואו, תודה רבה שאתם עושים לנו. וזה בדיוק, והאנלוגיה שלך, המטאפורה שלך לכיתה היא נהדרת. כי אנחנו התרגלנו להיות הילד שהוא בכיתה, שהוא לא מנהיג, והוא מנסה להתחבר לכל מיני חבורות. ואם אני לא בחבורה הזו, אני בחבורה השנייה. אני אף פעם לא הייתי בחבורות, בתור שי דוידי. כי אנחנו צריכים להתחיל להתרגל להיות הילד שמגיע לכיתה, ועושה כמו שצריך, והוא מסתדר עם האנשים הטובים, והוא מתרחק מהאנשים והתלמידים הרעים, והוא דואג לעצמו. ואם אתם לא תבואו לעזור לי, אז אני אהיה עם חבורה אחרת. ועם החבורה הזאת, בסוף אני אהיה גם לבדי. אני לא אתחנן שתקבלו אותי לקבוצות שלכם. וזה אני חושב השינוי המשמעותי שצריך לעבור בישראל, אבל יותר מזה ביהדות הגולה, של אנחנו מפסיקים להתחנן. אנחנו פה, אנחנו עובדה. עכשיו תעשו מה שאתם רוצים עם זה. קודם כל, אגב, יש לי גם מה להגיד, מצחיק, כי קצת החלפנו כובעים. כאילו פה אתה פתאום, אולי נגיד ימני, למרות שזה לא יותר, זה מצחיק, נכון, אבל... זה לא תפיסה ימנית. בדיוק. זה שום דבר שקשור לטריטוריה, זה שום דבר שקשור לציונות. לא, אני מדבר על זה בצורה של תפיסה, כאילו, אם אתה מסתכל על המנהיגים הציונים הגדולים, מימין ומשמאל, אתה מסתכל על בן גוריון, על בגין, על רבין, אתה מסתכל עליהם, משמאל ומימין, הם כולם היו אנשים שאמרו, ידנו מושטת לשלום, אנחנו רוצים לחיות איתכם. אבל אל תחשבו שבגלל זה היד השנייה היא גם מושטת, היד השנייה מחזיקה חרב. אנחנו נשמח להוריד את החרב, אבל אתם צריכים לקבל את היד הזו קודם. ואין בזה משהו שמאלני או ימני. זה עניין של פשוט תפיסה. זה גם רציתי להגיד לך את זה קודם, בוא ננסה לסיים את הפרק. באמת, אני חושב שאגב מה שקורה פה זה מה שצריך לקרות גם בישראל. בשביל זה הפודקאסט הזה, אתה מייצג מדהים את הראיית עולם שלך. זה הראיית, אני תמיד אומר את זה, שמבחינתי מדינאים צריכים להיות משהו כמו מנכ"ל של חברה, או מאמן של, זה לא, כל העניין הזה של ימין שמאל, זה לא שאלה של האם, הדברים צריכים להיות גמישים. אנחנו צריכים להסתכל על ההיסטוריה, להבין איך פעלנו, האם זה מייצר את התוצאות שלנו, ולהתאים את עצמנו לפי התוצאות. בדיוק כמו שמנכ"ל עכשיו רוצה לעשות איזה מהלך עסקי, ולהגיד ימני לצורך העניין, במקום תהיה אגרסיבי, זה לא דבר נכון לעשות לדעתי, כי זה לא נכון, צריך להיות גמיש, או כלומר להחזיר שטחים. אני אגיד לך יותר מזה, הסיפור של ימין שמאל בארצות הברית, אבל גם בישראל, הוא סיפור שקרי. בישראל אין ימין ושמאל, יש קיצוניים ויש מתונים. יש קיצוניים מהימין ויש קיצוניים מהשמאל, ואולי הרטוריקה והדרך שלהם היא שונה, אבל המטרה שלהם היא בסוף אותו דבר, שלא תהיה מדינת ישראל כמו שהיא מתקיימת היום. יש כאלה שרוצים שהיא תהיה ימנית משיחית, יש כאלה שרוצים שהיא לא תהיה מדינת ישראל. המטרה שלהם זה שלא תהיה מדינת ישראל לפי הכרזת העצמאות, וזה הקיצונים. אבל הרוב המוחלט, אם זה ליכוד, אם זה עם עבודה או מה שהם היו פעם, אם זה גנץ, אם זה לפיד, כל אלה הם במרכז. גם הימנים של ביבי, כאילו, הם רובם אומרים, אנחנו רוצים מדינת ישראל, אנחנו רוצים שהיא תהיה קיימת. זה שקר הימין שמאל, וגם הקטע הזה של לימדו אותנו שכוח ולהיות אמיץ זה להתנגד לשתי מדינות. ואני אומר, לא, הרבה יותר כוח ולהיות אמיץ זה להגיד, וואלה, יש שתי מדינות ואני לא מפחד. אני לא מפחד שיש שתי מדינות. עכשיו, אני לא יודע איך נגיע לזה, אני לא יודע מה הטריטוריאלי וזה, אבל אני לא מפחד שיש שתי מדינות. אז אני יכול להיות שמאלני כאילו לפי התיאוריה הזו, אבל גם להגיד, יש לי גם כוח פה. אני חושב שבסופו של דבר גם אתה בעצמך אומר לדעתי, שאתה רוצה שיהיה פה איזשהו שינוי. גם בהתייחסות לארצות הברית, באמת לשנות את הנרטיב, להגיד אנחנו פה בשביל, אנחנו לא חייבים כלום לאף אחד, ואם אתם לא אוהבים אותנו, בסדר, כאילו זה לא משנה. אני חושב שבאמת בגלל זה גם התחלתי את ההשוואה הזאת לכיתה, כי ילד כפות, שכל החיים שלו קיבל כפות, אז אתה תצפה שהוא ימשיך להיות בסדר עם זה שאתה נותן לו כפות. ואני חושב שזה לא עניין של דיבור. ילד כפות שיגיד, אני מפסיק להיות ילד כפות, זה לא יעזור לו. הוא צריך להפסיק להתנהג ככה. הוא צריך פעם הבאה לעשות משהו. ואני מרגיש, וזה, שוב, זה נושא לשיחה, שאני רוצה לעשות בצורה, של הפודקאסט הזה, בצורה מעניינת. כן. ולא סתם עם מילות buzzwords. אבל
אנחנו עדיין ממשיכים להתנהג כמו ילדי כפות, לדעתי. גם על ידי זה שמרביצים לנו באוניברסיטאות בארצות הברית ויורקים עלינו, ואנחנו פועלים within, אם אני עכשיו אמריקאים, שוב, ואם אתה מסכים איתי על זה שהכל פה זה ריאליזם ולא באמת אכפת להם, בסוף קולומביה רוצה לעשות כסף, וזה לא מעניין אותם מה נכון לעשות ומה לא, ראה ערך אתה, איך שמתנהגים איתך. בסוף יש להם צד אחד שמוציא שם אולרים, שוב, אני לא יודע אם הוא מוציא אולרים, אבל אני חושב על עצמי בתוך כיתה, אם ילד שם היה עליי עם אולר, וילד השני היה אומר, אני אעשה... ברור שלא נדבר שהאולרים הם מיליארד איש, כן? וגם יש עכשיו, קראתי גם שקטר תורמת בין 500 מיליארד לטריליון דולר בשנה, נראה לי זה בעיות אחרות וכסף, לא דיברנו... איך ננסח את זה? לא דיברנו על סושיאל מדיה שזה בעייתי, אבל אני כן רוצה להגיד לך משהו, בגלל שאני מדבר פה על שינוי במיינדסט. אתמול בלילה, זה היה מהבוקר ללילה, 2,000 איש הגיעו לטקס זיכרון לחטופים, שנרצחו, וצמיחה בחטופים שעדיין קיימים ובמשפחותיהם. 2,000 איש באו בארצות הברית, בניו יורק, שהיא עם כל הדברים שראית, ועם כל הפחד וזה, עם דגלים של ישראל, עם כיפות, עם מגני דוד, הם באו והם אמרו, אנחנו באים. עכשיו, ילד כפות, כמו שאתה אומר, הוא קשה להפוך אותו ללא ילד כפות, אבל 500 ילדי כפות ביחד, פתאום יגידו, רגע, לא. אתה יודע מה? אני לא אהיה כמוהם, אני אתנהג אחרת. אני פשוט הולך להיות כאילו, וואלה, ואני אגיד לך, כאילו, מי שמכיר אותי מהחטיבה התיכון, יודע, חטפתי מכות, אבל אני עדיין פה. והחבר'ה שהחטיפו לי מכות, אף אחד לא יודע מי הם. אז כאילו, אז אתה עומד ואתה נשאר, ואתה לא משנה את עצמך, ולאט לאט אנחנו נגיע לזה. שאלה אחרונה, אם יורשה לי. תצייר לי את העולם, החזון שלך, לא יודע אם חשבת על זה, איך אנחנו נראים שנה הבאה עוד 10 שנים, איך העולם נראה, יהודים מתחילים להפגין, ומה העולם הכי ורוד שיהיה, איך זה הולך לראות? אני לובש עכשיו חולצה, אני לא יודע, זה גם מוסרט, נכון? רואים. חולצה, I'm that Jew. זה פרויקט של חבר חדש, איתן שיטאיית, מתל אביב, והוא יש לו חזון שכל יהודי בארצות הברית, באופן פומבי, באופן גלוי, יהיה יהודי, וירגיש נוח להיות יהודי, וירגיש בטוח להיות יהודי. מבחינתי, זה החזון. זה אומר שאני מגדל את הבן שלי, הבן שלי, אנחנו חילונים, אז הוא לא מסתובב עם כיפה או לא זה, אבל שאני ארגיש נוח, שהוא אומר לי, אני רוצה להסתובב עם דגל ישראל, אני אומר, יאללה, תסתובב, לא אכפת לי, אני לא מפחד מזה. ייקח לנו זמן להגיע לזה, אני מפחד. יש לי בן 8, ואני לא אתן לו להסתובב לבד בבית ספר עם דגל ישראל. לא שיקרה משהו, אבל אני גם לא רוצה לחשוב, אולי יקרה משהו. אבל אני רוצה להגיע עוד 10 שנים, למצב שזה לא אופציה, שהבן שלי, אם אני אגור בישראל זה משהו אחר, אבל אם אני עובר לארצות, אם אני אשאר פה, והוא יהיה בקולג', איזה קולג' שהוא רוצה להיות, הוא הולך, והוא לובש חולצה I'm that Jew, ואם הוא יהיה דתי, אז הוא ישים כיפה, ואם הוא לא יהיה דתי, הוא לס... וזה לא יעבור לו אפילו המחשבה בראש שלה, האם זה מסוכן. זה המטרה. מטרה מדהימה. אגב, אני יכול להגיד שבאמת גרתי בחול, ואני בחור לא, אני 1.90 מטר, וגם, אני לא הייתי מסתובב ולא הסתובבתי, ומנסים, בטח באירועים שקורים עכשיו. וגם, שוב, אני בפודקאסט בתקשורת עם אנשים באמת בקולומביה שעושים עליהם חרם. כן, זה העולם שלי. לא אמרתי שהדרך למטרה תהיה קלה. בתור מישהו שגם חווה חרם בכיתה ו', I'm still around, motherfucker, כאילו, זה מה יש. וואלה, כן, תודה, תקשיב, רעיון סופר מעניין, אתה הצגת את דעתך בצורה מדהימה, אותי נתת לי הרבה נקודות למחשבה, באמת תודה. לא חייבים להסכים איתי, דרך אגב, אני תמיד אומר את זה, זה מאוד מאוד חשוב, כי אני גם מרצה בסוף. אני מקבל את זה שיש דעות אחרות לגמרי, כל עוד שאנחנו מנהלים את השיח ושואלים אחד את השני ולא מניחים הנחות ומכבדים, שוב, בקטע של הגבולות של האלימות, האלימות הרטורית וגם האלימות הפיזית, אני בעד שיבואו, אתה יודע, אני הפגנתי נגד ההפיכה המשטרתית, שאני עדיין רואה אותה כהפיכה משטרתית, והיום אנשים באים ותוקפים אותי, אתה איפה, זה נכון, בוא נדבר. אתה לא מסכים איתי? בוא תסביר לי למה אתה לא מסכים איתי, אני אסביר לך למה אני כן חושב שאני צדקתי ועדיין צודק בדברים מסוימים. אולי אתה תשכנע אותי, ואולי אני אצליח לשכנע אותך קצת, ברוב הסיכוי שנשכנע אחד השני קצת, אבל אם תבוא ותצעק עליי, אף אחד מאיתנו לא ישוכנע. אז יאללה. טוב, זה נושא חדש לשיחה, גם מעניינת, אבל זה לפעם הבאה. פעם אחרת.
באמת תודה על זמנך, אני ברור לי שאתה בן אדם סופר עסוק, ובהצלחה עם הפרויקט ועם הפודקאסט, אנחנו גם נפרסם אותו. תודה רבה, כן. הוא באנגלית, וזה הדבר שאני הכי גאה שעשיתי אי פעם. הוא גם ביוטיוב, באפל, בספוטיפיי. Here I am with שי דוידי. תודה שי. תודה אסף.